מסע כזה של שנים רבות, הוא מתחיל ביום שבו אבי חיבק אותי, והיה שם אור והרגשתי טוב. מי זה אלוהי? שאלתי אז את אחותי. אז לא פלא שכלום לא פשוט וכלום לא מושלם כמו בריאת העולם. וכשאמי קרא לי לשוב כי היה לה חשוב, לא שמעתי אותה ושוב חזר תחנה בזמן. השעה 1:30 בלילה, נתב"ג, כולם ישר לטרמינל, לדיוטי פרי ולמטוס. משלחת פולין 2015. למה לא בא אליי? אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע, רושם בתוך יומן מסע. והיה ומישהו בא, אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. מגע ארוך גובר על המכה, רושם בתוך יומן מסע, כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יומן מסע, מביטים למעלה ונושאים תפילות, כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות. יומן מסע פולין 2015, יום ראשון. איך עבר עליך היום זיו? עליי עבר זוועה. למה, מה קרה? לא ישנת בטיסה? את האמת, לא כל כך. קר היום. קר. בלי גטקס. אנחנו בלי גטקס. מה את אומרת על המסע? עד עכשיו, יום ראשון. כמו שאתם רואים, קשה להשיג ממנה תשובות. יובל, מה את אומרת על המסע? נו? קר לי. מה? זהו? כן, זה. יובל, זה מה יש לך להגיד? קר? אפור. איך עבר היום הראשון, הטיסה, הכל? איך היה היום הראשון? קר. קר. איך הייתה הטיסה? בסדר? כן, וישנתי וצילמו אותי ישנה. לא נורא. ואיך עד עכשיו, בסדר? כן. נהנית? הכי חשוב. נועם עדיין לא רוצה להתראיין? פעם הבאה. היינו ברובע היהודי בקרקוב ונתראה בתחנה הבאה.
יום יום אני תולש מהלוח דף, יום ראשון עצוב, יום שני אני שמח, ביום שלישי הוא יום חדש, שבו אשכב על הגב, אתהפך על הבטן והמוח. לא משנה כיצד תסתיים המלחמה הזאת, ניצחנו במלחמה נגדכם. איש מכם לא יישאר כדי להעיד. אבל גם אם מישהו ישרוד, העולם לא יאמין לו. אולי יהיו חשדות, דיונים, מחקרים היסטוריים, אבל לא תהיה כל ודאות משום שאנחנו נשמיד את כל הראיות יחד איתכם. וגם אם יישארו הוכחות כלשהם, וכמה מכם ישרדו, אנשים יאמרו כי האירועים שאתם מתארים הם כל כך מפלצתיים שפשוט לא יאמינו לכם. הם יאמרו כי אלו הגזמות של תעמולת בנות הברית, ויאמינו לנו שנכחיש הכל, ולא לכם. אנחנו אלה שנכתיב את ההיסטוריה של מחנות הריכוז. עיניי פקוחות מבלי לראות את השמיים, מבלי לראות כחול של ים, ירוק של עץ, מבלי לשמוע מנגינות יפות כמו פעם, מבלי לראות את הדברים כמו שהם. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. אני נושם, אני חבוק בזרועותיי, אני רואה בך בית חם ומשפחה, ואור בהיר בחלונות שאת פותחת. אני כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד.
את ידיים מושטות, מבקשות את העזרה, להמשיך איתך את המסע. אם לא אעלה, אם לא אעלה את ירושלים הראש, שמחתי על ראש שמחתי. ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני ולחיקי. מי שמאמין לא מפחד. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד. יום אביב ריחות לילך בין חורבות העיר שלך. גדל והתקדש שמי רבה, בעלמה דיברה קירותה וימליך מלכותה, ויצמח פה קנה ויקרב משיחה. חי חון ויום מחון חיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהיה שמי רבה מבורך לעלם על מאה על מאה יתברך וישתבח, יתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה ברזוק. לאלה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמרן בעלמה ואמרו אמן. יהיה שלמרבה משומעיה חיים ושרה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה ושפיכה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומה וברחמה ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. השבת כבר נכנסת, בואי להדליק נרות, בואי לקבל את האור שיורד, תכניסי אותו הביתה, בואי להדליק נרות, בואי לקבל את האור שיורד. שבת שלום לכולם. מאוד מאוד מיוחד להם, כולם מרגישים
איך מהתל בך, שומר סודות, מפחד ומחכה לבוא הבוקר. שחר עלה אתה רוצה לברוח מכל היתר. אם הייאוש בא לקראתך, אל תיתן לו יד, יתחבר לנשמתך ולא תהיה לבד, לא תהיה יותר לבד, לא תהיה יותר לבד. אל תיתן אף פעם שתקוותך תתחיל לדרוך, אל תוותר, היה מנצח, ואז תחשוב פתאום אולי. אני הוא עץ מאוד זקן ושבע ימים, ראיתי כבר פחות הזאת עורר עמים. אתה לקטן מתנועע, בטוח בעצמו הכל יודע. קח איתך צדה לדרך את ניסיוני, אל תזלזל, אולי זה כל מה שיש לי. כי יש ימים יפים הכל פורח, ויש שעות קשות הכל בורח. תחזיק חזק על הקטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בעיר. ברוח סער וסופה קרה, תזכור ותתחזק, אני איתך. תחזיק חזק על היי! אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. ישנו מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאט עצנון עם מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים, ונשארה עגבנייה ממחירת סוף העונה. חלב, קפה, קקאו וכוס תה. הלו, החברים מתבקשים לחדר האוכל. היי,
אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מאימה שעושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך על יד ימינך. כשהלב בוכה רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותכת הדממה. שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוכה סעו לטרבלינקה, לאורך הזמן שהמצב, הקשיבו לזמן העומד, לשתיקת המתים הרועמת, ולאבנים בדמות אנוש הבוכות שם בדממה. סעו לטרבלינקה, לחוש זאת לשנייה. סעו לטרבלינקה, הצמיחו פרח בדהימה חמה, בנשימה אנושית, מול אחת האבנים, זכר לקהילה שלמה. על אדמה שהיא גופם ואפרם. הם מחכים שם בטרבלינקה, שתבואו ותקשיבו לסיפורים הזועקים בתוך הדממה. ובהזדהות מוחלטת אילמת, מאחדת, תביאו להם בכל פעם את סיפור החיים הנמשכים, האהבה המחיה.
סעו לטרבלינקה, לדורי דורות, אל תעזבו אותם לבדם. בוקר טוב. קהל נכבד ברגע זה מתחיל סיפור המחזה, וזה הרגע לגלות את הנפשות הפועלות, כלומר מה שמו של כל שחקן ולמה הוא מופיע כאן, אבל ברמז רק קורטו ועם תוספת בוקר טוב, בוקר טוב, זה אלמוני הוא, בוקר טוב אלמוני, בוקר טוב, בוקר טוב, וזה פלמוני הוא, בוקר טוב פלמוני, בוקר טוב, בוקר טוב. מה? חבר'ה, רגע, מנדל זינגיו פושקש, משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לך. אולי זה היה משגע. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לך. מה אתה יודע? לך ותקרא לג'ים ואודי, ארלה ושמעון רודי. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לך. נו שיבוא. לך ותביא אותם לכאן, כאן. I'm coming home, tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I